אתם יודעים, לפעמים יש מציאות שלאדם יש כל מיני דברים בחיים שלו שהוא יכול לקחת אותם ולנצל אותם. אבל למעשה הוא לא מנצל אותם. הוא לא מבין את גודל הפוטנציאל שיש בידיים שלו כדי לנצל אותו ובאמת לקחת אותו ולעבוד איתו בכל הכוח כדי באמת להגיע לגבהים. אדם לא שם לב. הוא לא מעריך את עצמו נכון. הוא לא מבין מה יש לו ביד. הוא לא מבין לאן הוא יכול לנסוק. הוא לא מתאר לעצמו. מה שנקרא בדימוי עצמי נמוך מאוד. אילו ידע האדם באמת את גודל הפוטנציאל שבידו, את גודל העוצמה שיש לו ביד, ודאי שהוא לא היה מוכר את זה בעבור נזיד עדשים. אתם מסכימים איתי שעשיו, בהתחלה כשמכר את הבכורה שלו בעבור נזיד עדשים, אז הוא מכר את זה בכל רעש גדול, בכל צחוק רועם. ויוכל, וישת, ויקום, וילך, ויבז עשיו את הבכורה. כמדומני שהמדרש אומר שכשהוא יצא החוצה וקרא לכל החברים העבריינים שלו בשכונה ואמר להם, תראו את אח שלי הבטלן הזה, הדוס הזה, מכר לי, נתן לי לאכול ולשתות ביין והכל בחינם. מה מכרת לו? מכרתי לו בכורה. צחק. כולם צחקו. אבל בסופו של דבר הכי יקרים, כולנו יודעים את הסוף אמר. שעשיו עמד וזעק זעקה גדולה ומרה כשהוא הבין שהברכה שהייתה לכאורה שייכת לו, הוא הפסיד אותה. ויעקב אבינו ויצחק אבינו אומר לו, גם ברוך יהיה. למה? הוא אומר לו, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. אומר, אחי קרא שמו יעקב? ויעקבני זה פעמיים? אמר לו, איפה הפעמיים? יצחק, איפה הפעמיים? הוא אומר לו, גם את בכורתי לקח. וגם את ברכתי לקח, אומר לו יצחק, גם ברוך יהיה, אם זה ככה מגיע לו הברכה, הברכה מגיעה לבכור, מכרת את הבכורה, בכורה אותיות ברכה, גם זה הלך. הוא בוכה, בוכה המהבול הזה, בוכה. הוא נזכר לבכות קצת מאוחר. ואנשים חושבים שהבכייה שעשיו בכה זה בדיחה. זה חתיכת בכייה. אתם יודעים מה הייתה עוצמת הבכייה של עשיו בסולם ריכטר? הכי גבוה שיש. למה אני יודע שזה הכי גבוה שיש? כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא שילם עונש לעם ישראל על מה שעשיו בכה. בגלל שיעקב כביכול גרם לו לזה, הקדוש ברוך הוא יניש את עם ישראל. מי? מרדכי. כתוב ויצא ברחוב העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה. מרדכי היה גלגול של יעקב והמן היה גלגול של עשיו. עכשיו אני שואל אתכם שאלה. הקדוש ברוך הוא שהוא מחזיר זה מידה כנגד מידה, זאת אומרת אותו צעקה שצעק עשיו, הוא יחזיר את זה לעם ישראל, צריך להיות אותו עוצמה של צעקה. מה הייתה עוצמת הצעקה של מרדכי לדעתכם, שמרדכי הצדיק, יהודי פשוט שישמע השתגע. מרדכי שהוא גדול הדור, כל גדול דור רבותיי, הרייס להם, מי יודע, מרדכי הצדיק ראש הסנהדרין, יש לנו מושג רבותיי מה זה האדם הזה בכלל. אי אפשר לתפוס. והוא הבין שעם ישראל הולך חס ושלום להיהרג ביום אחד. טף ונשים ביום אחד. להשמיד, להרוג ולאבד. כל היהודים ביום אחד טף ונשים. הכל נגמר. ויצא ברחוב מרדכי ברחוב העיר ויזעק זעקה. בדיוק כמו שכתוב בצו. ויזעק זעקה גדולה ומרעת מאוד. שמעתם איזה גודל זעקה הייתה אצל מרדכי? עם שלם שלו הולך להיכחד מן העולם חלילה. בדיוק אותו צעקה צעק עשיו. הבנתם מה שזה רבותיי? לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת מה יש לי ביד? מה יש לי ביד קודם כל, מה הערך? דבר שני, איך לדעת לא לאבד את מה שיש לי ביד? הגמרא אומרת, איך ידמי שותה? מה זה איך ידמי שותה? מה ההגדרה של שותה? הגמרא אומרת, אגוז ונוטלו, צרור וזורקו, פיקח. אגוז וזורקו, צרור ונוטלו, טיפש. איך אני יודע שהוא שותה? אתה נותן לו אגוז? הוא זורק אותו, אתה נותן לו אבן? מה אתה לקחת אבן? לקחת אבן, זרקת אגוז? אבל אם הוא חכם, את האגוז הוא ייקח ואת האבן הוא יזרוק. אומרת הגמרא, איך ידע מי שותה? מי נקרא שותה? זה שמאבד את מה שנוטלים לו. אדם שמקבל משהו גדול ומאבד אותו,
הוא מאבד אותו, הוא מפסיד אותו, הוא שוטה. הוא לא פיקח, כי הפיקח רבותיי מבין כמה ערך יש למה שבידיים שלו, ואז ודאי הוא שומר על זה. זה צריכים לדעת רבותיי, את היסוד הזה של כמה ערך שיהיה לך לדבר, ככה אתה תשמור עליו יותר. אין מה לעשות, זו מציאות החיים שלנו. יש בהלכות שבת אחד ההגדרות של מוקצה, יש אנשים שבכלל לא יודעים מה זה מוקצה. מוקצה זה רבנים אמרו. אתה יודע מה זה איסור דה רבנן של מוקצה כמה חמור הוא? אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. אחד מההגדרות של מוקצה, יש סוג של מוקצה שנקרא, יש מוקצה מחמת גופו, יש כלי שמלאכתו לאיסור, יש כלי שמלאכתו להיתר, ויש אחד המוקצים שנקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. אתם יודעים מה ההגדרה שלו? איך אני יודע אם זה מוקצה מחמת חסרון כיס? מה זה מחמת חסרון כיס? הבעלים שלו מאוד מקפיד עליו. סכין של מילה, סכין של שחיטה. אתם יודעים כמה עולה סכין של שוחטים של בהמות גסות? יכול להגיע ל-$1,000. אתה תיקח כזה סכין, אתה תחתוך עם התפוח? תראי מה אתה מסתול, זה סכין, בודקים אותו על הציפורן. אם יש לו חגירה אחת קטנה בציפורן, זה לא כל אחד יכול להרגיש. מרן אומר, צריך לב טהור לזה. צריך יראת שמיים להרגיש את החגירה בציפורן. אתה מרגיש טיפה הציפורן חוגרת, הסכין הזאת פסולה לשחיטה. זה דרך אגב אחד הדברים המופלאים של התורה שלנו, כמה היא חסה על בעלי החיים, שכשעושים שחיטה שלא יצער בעלי חיים, השחיטה שלנו, בגלל שאין חגירה, הבהמה לא מרגישה כלום. כלום, כלום, כלום. פעם בעולם ניסו להגיד שהשחיטה היהודית היא נוראה, הם יורים בירייה בראש, והם אחר כך עברו למכות חשמל, הם בדקו ובסוף ראו שהשחיטה היהודית, הבהמה לא מרגישה כלום. אז מי ייקח סכין של שחיטה ב-$1,000, חתוך איתו תפוח, שיכול להיפגם לו, הוא נפגע בשנייה. אז זה סכין שמוקצה מחמת חסרון, כי סכין של מילה, גם יקר. היום כבר גם זה עשו סכינים חד פעמיים. שכלב, הוא בא, עושה ברית מילה, זורק לפח, כמו הסכינים של הספרים. מי שזוכר שאני הייתי ילד, לספר היה לו סכין. מה זה רב פעמי? נראה לי הוא גילח עם זה את החשברוש. היית רואה על הסכין כבר חלודה, והיה לו כזה עור בכיסא של הספר, עושה ככה. אתה בא מגלח אותך, חותך לך חצי צוואר, יהיה לך דם, הכל בסדר, לך הביתה. מה זה? יעבור, יעבור, יעבור. זה הספרים של פעם היום. חד פעמי לפח, חד פעמי לפח. כן, אז רבותיי צריכים לדעת שיש דבר שנקרא מוקצה מחמת חסרון כיס. מה זה מחמת חסרון כיס? שהבעלים מקפיד על החפץ. לפי מה זה נמדד? לפי הבעלים. ואם הבעלים באמת לא אכפת לו, הוא חרבי, חותך עם זה תפוחים, זה לא מוקצה מחמת חסרון כיס. כך כותב המשנה ברורה, כולם כתבו את זה. זאת אומרת, אני קובע את הערך של מה שאני מחזיק. הבנתם מה אני מתכוון לומר? מי קובע את הערך החפץ? אתה. מי קובע את ערכו של החפץ? אתה, אני, אנחנו. מה הערכה של תורה אצלך? זה הערך. מה הערך של מצוות? זה הערך. אתה יודע, יש אדם ששעה של תורה שלו שווה $1,000,000. אתם יודעים למה? כי גם אם יתנו לו $1,000,000, הוא לא יצא מהלימוד תורה שלו. יש אדם שעה תורה שלו שווה 50 שקל. הוא בשביל 50 שקל עוזב את השיעור. יש אחד גם בשביל 5 שקל יוצא החוצה. אין לו ערך. אתה לא מבין להעריך את מה שיש לך. רבותיי, בתורה שלנו יש את בפרשת בשלח, יש שם את שירת, את הפסוקים הראשונים של הפרשה, שם כתוב ככה. ויהי בשלח פרעו את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלשתים כי קרוב הוא. אומר המדרש, מה זה ויהי בשלח פרעו את העם? ויהי, וי! פרעו היה צועק, וי! וי! אוי ואבוי! שכך שילחתי מתחת ידי. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? לאדם אחד שקיבל בירושה, קיבל בירושה בית, וילה, אבל הוילה הזאת הייתה מוזנחת, הכל בחצר הייתה קוצים, ברקנים, לא ראו כלום, הקירות מושחרים, זה רצה רק למכור, להיפטר. באחד חכמולוג שיודע לקלוט פוטנציאל, קלט, בואי נעשה בית עם פוטנציאל מיליונים. כמה אתה רוצה על זה? תביא 2.5 מיליון לסגור. הוא ראה זה אהבל, אמר לו, 2 אני לוקח, אמר לו כך. רבותיי, הוא סידר את הבית הזה, וניקה אותו, וצבע אותו, ושיפץ אותו, וסידר את החצר. הבית היה נראה $1,000,000. רבותיי, הוא מחר, הבית הזה עמד על שווי של $50,000,000. עבר אותו מוכר וראה את הבית. מה זה? זה אותו בית? לא יכול להיות. מה זה? זה היה חירבה. איך זה יכול להיות? וכל כך מהר?
לא יכול להיות, מה הולך כאן? איך שיפצו בזמן כזה קצר? ומאיפה נהיה פה פתאום מזרקה וכל זה? עשה ככה, איי, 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 מה עשיתי? מה עשיתי? מה מכרתי? קרא לאותו אחד, אמר לו, תגיד לי, מה זה? אמר לו, דני, הכל היה פה, בסך הכל זה היה עשבים, הוצאתי אותם, תסתכל. אהבל! שוטה זה מאבד, אחד שמאבד את מה שנותנים לו. פרעו היה שוטה. וואי שכך הוצאתי מתחת ידי, אמר פרעו. ראה את עם ישראל, אומר המדרש, שחונים דגלים, דגלים כמו מלאכי שרת. אמר, כזה עם חכם ונבון. זה הוצאתי מתחת ידי, מה עשיתי איתם? מה הוא עשה עם עם ישראל? האהבל הזה. כל נצל את המוח, המוח היהודי, את הכישורים שלהם, נתן להם לבנות פתאום, רעמסס, מחריב להם הכל, בונים, מחריב. טיפש, מה עשית? איבדת עם שלם שלך להעלות את הממלכה שלך למעלה. מה עשית איתם? שטויות והבלים. 210 שנים אחרו לפח. יכולת להרים את מצרים לגבעים, אין קץ. אבל מה עשית? מחרת בשטויות. רבותיי, ואף אני, עיני חלקי ואומר, ויהי בשלח פרעה את העם, מי זה הפרעה הגדול? זה היצר הרע. ויהי בשלח פרעה את העם, מתי יצר הרע משלח את העם? מתי? מתי יצר הרע עוזב אותנו, אתם יודעים? שמתים. איך שמתים, אין יצר הרע. במתים חופשי. איך שאתה מת, יצר הרע אומר. סייעת טובה, אח שלי, איפה שאתה נוסע, גם אני נוסע, אני בא עכשיו כתרגע עליך, אני פגש למעלה. ויהי בשלח פרעה את העם, רבותיי, תדעו לכם, אנחנו נעמוד ונצעק, וי, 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 שכך הוצאתי מתחת ידי. אדם יסתכל ויראה מה זה כל מצווה, כמה שווי של כל מצווה בעולם הבא. אדם יראה כמה בר מינה נוראה היא כל עבירה. אדם יראה פתאום את הגודל של הנשמה שלו, כמה היא גדולה ועצומה. לאן יכל להעלות אותה ולאיזה שטויות הוא לקח אותה? יעמוד ויצעק, וי, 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 מה עשיתי לעצמי? כמה טיפש הייתי. כמה הסתכלתי על שטויות של העולם הזה, על הבלים? עם מה התחשבנתי, עם איזה שטויות? אחרי מה רצתי כל ימי חיי? מה יכולתי לקנות ומה קניתי? מה קניתי סמרטוטים? החפץ חיים אומר, משל למה הדבר דומה אדם בעולם הזה? אומר יש אדם נסע למדינת הים, לחוץ לארץ, בספינה. פעם לא היה מטוסים, ספינות, היית יכול להיות חצי שנה בים. נסע. הגיע לחוץ לארץ, באמת עבד, שבר את העצמות שלו, באמת הצליח. הביא מיליון שקל. וואו, מבסוט לחזור הביתה. הוא לא ראה את משפחתו כבר 5 שנים. אמר, יהודי טוב, מה עושה? אחרי שמרוויח, הוא נסה לה גם להכפיל את הכסף שהרוויח. אמר, מה עולה פה זול? מצאתי. אמר, תראה, מה זה, יש פה בשר? אין דברים כאלה. כמה מוכרים פה בשר? 20 שקל קילו כתף, מספר 5. אצלנו זה 80. תעשה חשבון, 120 עד 80, זה עוד 60 שקל. זה פי 4. אני מרבע את הסכום שלי, עושה ממיליון 4 מיליון. הלך קנה בכל המיליון בשר, העמיס את בטן האונייה, ונסעו לים. מה דעתכם? חצי שנה בשר בים, איך הוא נראה? הוא מתחיל לחייך. אתה רואה בשר מחייך. אבל די הבשר הזה התחיל לחייך, אבל כשהוא מחייך, הוא מתחיל להוציא סירחון. פתאום מריחים בתוך האונייה ריח של נבלה. מה זה הריח הזה? אולי גופה, אולי מישהו מת. הולכים, יורדים למטה, רואים את הארגזים של המדרוב הזה, ריח של השם יצילנו. תגיד, אתה דפוק, מה אתה מביא? לקחו את כל הסחורה שלו, זרקו למים, באו הקרישים, ברכו ברכה ראשונה, עשו זימון, ברכה אחרונה, אמרו, נברך שאכלנו משלו, ברור שאכלנו משלו, והלכו הביתה. רבותיי, והיהודי הזה עומד וצועק, וואי, וואי, מה וואי? במה השקעת? בבשר, קח אותו. אומר החפץ חיים, דע לך, זה בדיוק אותו דבר לעתיד לבוא לעולם הבא. האדם בחיים שלו, נתנו לו חיים, מה הוא משקיע בבטן שלו, בבשר שלו, בגוף הזה? מה נשאר מזה? זה מעלה תולעים. וירום תולעים ויבאש. לא נשאר שום דבר. האדם איבד את עולמו על חינם. ויהי בשלח פרעה את העם. ותהי באותו רגע שאתה תראה לאן שמה שלך שייכת. כמה שווה כל מצווה. מה הערכה של כל הנחת תפילין, כל פעם שאתה מניח תפילין, כל רגע שהם עליך? מה הערכה של ציצית שהיא מונחת עליך? מה הערכה של מצווה שכביכול היה קשה לך איתה?
היה קשה, לפום צער האגרה, אתה תראה וואי וואי קשיים, וואי יאי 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 קשיים. אתה תראה כמה היו שווים איסורים שעברת בעולם הזה ולא התנתקת מאבא שלך. לא, אתה יאללה נמאס לי, לא. אתם יודעים מסיפור עם הרשש, שבוע הייתה הפטירה שלו, אז מספר את זה. פעם הגיע לרשש יהודי רבותיי שעבר צרות בחיים שלו בר מינן, ממש איוב. אין רגע בלי פגע, ממש ממש בן אדם בלי מזל כביכול. לא יכל יותר, רצה להשתגע. בא לרשש, אומר לו, רבי, תציל אותי, די. אתה בעל מופת, אתה מקובל עצום, נו יאללה, תעשה איזה שם אחד. אומר לו, שב פה, שב פה, תרגע. הוא ישב שם, רבותיי, פתאום הרגיש עייפות, שם את הידיים על השולחן, נרדם. נרדם, זה הכל הרשש עשה. נרדם, בחלומו, הוא רואה את עצמו מת. פתאום הוא רואה שהוא לא מרגיש טוב, הוא מת. עושים לו הלוויה, שב, סתר, עליון, שים אותו לקבר, חסים אותו, הולכים הביתה. מגיע על השמיים, אמרנו, חבוב, איפה היית ומה עשית? אני רואה של העולם, אבל הייתי דתי, דתי, דתי. יופי, בוא נראה את המצוות שלך. מביאים מצוות, אומרים, תביא, קודם כל נראה מה העבירות. מביאים העבירות, שמים על המוזניים, פעם, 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 מגיעים קונטיינרים, בלי סוף. לא נגמר, זה אומר, וואה, עליי, מה זה, כל כך הרבה עבירות? מלא. טוב, תביאו את המצוות. הביאו מצוות, הביאו כמה קופסאות של, שמו שם, זהו, זהו. תגיד לי, אתה לא מתבייש, מה עשית? אמונו של העולם, בם, רוצים לשפוט אותו, בם מלאך אומר, אמונו של העולם, רגע, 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 היהודי הזה עבר איסורים. היהודי הזה עבר איסורים. עבר איסורים. תביאו את האיסורים, שימו אותם על הצד של המצוות. ככה הוא חולם. רבותיי, סיפור שהם הרשש. שמים על המוזניים איסורים, איסורים, פתאום רבותיי, הכף מתחילה לזוז, הוא אבסוט. טק, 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 מגיע שוויון. הוא רואה פתאום, לא מביאים יותר איסורים, מתחיל לצעוק. הוא צועק, תביאו עוד איסורים! תביאו עוד איסורים! והוא מתעורר בבית של הרשש. תביאו, אומר לו הרשש, מה אמרת? אמרת, תביאו עוד איסורים? אמר לו, כבוד הרב, הכל בסדר, הרב, אני לא רוצה תיקונים, לא רוצה כלום, הכל טוב. שלום, שלום. אתה בן אדם חושב בעולם הזה שאתה מבין מה השם עושה? אמן לי. איננו מבינים לא מילה ולא חצי מילה, לא דבר ולא חצי דבר. דע לך, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. דע לך, העולם הזה יש לו תכלית. לגוף שלך, לנשמה שלך, יש תכלית. בוא נשתמש איתם נכון. אח יקר, אחות יקרה, גברת, קשה לך! או, איך אני מת על המילה הזאת. קשה לי! או, קשה לו. מה קשה לך? מה קשה לך? אח שלי, ספר לי. קשה לי. הרב, קשה לי עם הצניעות. קשה לך עם הצניעות? כל מילימטר שאת מכסה תקבי בשבילו שכר. יש נשים בר מינן שחס ושלום, בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, מגלים להם שיש להם את המחלה, אז היא אומרת, אני מוכנה לקבל מטפחת. למה חיכית שתהיה חולה בשביל לקבל מטפחת? קבלי עלייך מטפחת לפני שיבואו צרות, ואז לא יבואו הצרות. אז זוהר הקדוש אומר, אין דבר נורא בעולם, כמו אישה שמחתיה את הרבים, בשיער שלה, בכל טפח באישה הרבה. כפי גדירה ההלכה, אישה צריכה להיות עד פה, אפילו לא מילימטר מעל. יש פוסקים שמחמירים שאישה צריכה אפילו עד פס היד. לא אמרנו את זה, פה. אישה תלך עם מכנסיים? אני פה נשמע כדבר הזה, לא יקיל לי גבר על אישה. איסור דאורייתא. אישה תלבש חצאית מעל הברכיים? אישה תלבש חצאית בלי גרביים? הנשמע כדבר הזה שוק באישה ערווה. שוק באישה ערווה, שוק רבותיי זה החלק הזה, זה הערווה, אסור. מה, גברת? דעי לך, והכי מצחיק אותי, זה הכי משגע אותי בקטעים האלה, זה שנשים נשואות מדברות כך, תגידי לי גברת, בשביל מי את מנסה להתייפות? הרי בעלך מסתדר איתך, יופי. אמרתי לכם, יש טבע כאלה של כאלה נשים שבבית היא נראית, מה זה מעזבה כזאת, היא כולה מחלועה, מכוערת, מנוכלכת, דרובה.
בחיים לא שמה בושם בבית, צריך לשים עליה פליט של שירותים, צריך לשים עליה. בושה וכלימה, בושה! היא יוצאת לרחוב, אז זאת נעמי? זאת האחת שהייתה שמה? למי היא מתקשטת? לגברים ברחוב, ובשביל בעלה היא נראית כולה, לא, זה בעלים, לא, לא מעניין מדי. שמה יש ברחוב, יראו אותי, יגידו, מי זאת עולה מן המטבח? מי זאת עולה מן המטבח? איזה איש הייתה במטבח? או, כולך יפה רעייתי. זה את מחפשת? את מחפשת להכשיל גברים, אשת איש, אוי לך מיום הדין. אשת איש, אוי לך מיום התוכחה. מה, את השתגעת? וואי וואי, עומד לי על הלשון להגיד לכם דברים מפחידים, מה כתב שם, אני לא אגיד. אני לא רוצה לדבר בהפחדות. אני רק רוצה לדבר ביופי, שידעו, אנשים יבינו, גברת, יש לי שכר לפעולתך. ותלמדי כלל, כשאת תלמדי ללכת בצניעות, את לא תביני איך אפשר ללכת לא בצניעות, שתראי מי שאחר בצניעות, את תשתגעי, תגידי איך היא מסוגלת ללכת ככה. איך? איך היא מסוגלת ללכת ככה? היום את אומרת, איך אפשר ללכת בצניעות, את לא תביני איך אפשר ללכת ככה. אדם שהיום רגיל ללכת עם כיפה, חזר בתשובה, לא מבין איך אפשר ללכת בלי כיפה, וזה גם שבלי כיפה אומר, איך הוא הולך בלי כיפה. אדם שהתרגל לשמור שבת, לא מבין איך אנשים לא שומרים שבת, איך אפשר לחלל שבת? זה הכל עניין של הרגל. והרגלים קונים, רבותיי, עם התמדה. דבר, אומר הרמב״ם, דבר שאדם ינהג אותו ברציפות 40 יום, נהפך לטבע השני. זה חלק ממך כבר. אז מה? יש שכר לפעולתך. וואי וואי, אישה שמכסה את ראשה, כמה שכר יש לה. אישה שמכסה את עצמה בצניעות. ולא רק נשואה, גם רווקה. ולא מכשילה את הרבים, גם מכשילה את הרבים. זה כל אחד צריך לדעת, רבותיי. כל איש ואישה, גדול וקטן. יש שכר לפעולתך, יש שכר לאיסורים, יש שכר לבעיות, יש שכר למצוות, יש שכר לטרחה, יש שכר לעמל. על הכל יש שכר. ובר מינן חס ושלום להפך, רבותיי. ואם רשע הוא יחריתנו עונשו, ואם צדיק הוא יבוא על שכרו, כלשונו של הרמב"ן. כל אחד צריך לדעת, רבותיי. גומר לרשע רע כרשעתו. והקדוש ברוך הוא גם מצד שני, לא, גומר איש חסד כמפעלו. מה עשית? מה בישלת? זה מה תוכל. אז כל אחד צריך לדעת, רבותיי, באמת בסתר ליבו של כל יהודי, יושב בסתר עליון, לכל אחד מאיתנו יש רצון לעבוד את מי שאמר והיה העולם. כל אחד. כל אחד. אתם יודעים, אני קראתי סיפור מביל. היה, לא זוכר מי זה היה, אבל שכחתי את השם שלו. אחד הגדולים, הוא היה באיזה עיירה, במדינות אירופה, והייתה שם גזרה שיהודים חייבים לעבוד כל יום וגם ביום כיפור. אם הם לא עובדים, זה עולה להם בנפשם. פורגים אותם. הרב בא לבית הכנסת, אין אף אחד. אין אף אחד ביום כיפור, הולכים לעבודה, ביום כיפור. בלילה נגמרה העבודה, כולם הגיעו לבית הכנסת. תשמעו, תשמעו מילים. הרב ניגש להיכל, פתח את ההיכל ואמר, ריבונו של עולם, תסתכל, תסתכל. תראה את התרנגולת הזאת, אם יקחו אותה, ויקשרו לה את הרגליים, היא לא יכולה לזוז. כשפתחו לה את הקשר, היא מיד רצה הביתה. הוא אומר, תראה, אם אתה רוצה לדעת הרנגול, פעם היה סיפור שרצו לדעת, שתי שכנים קנו דירה, הרב זילברשטיין מספר, שתי שכנים, שתי אנשים קנו דירה, מיורשים. עכשיו בחצר היה כלוב של תרנגולים, לא ידעו למה, לאן שייך הכלוב של תרנגולים, לבית הימני או השמאלי, כל אחד אמר שלי יהיה תרנגולים. אמר הרב, אין בעיה, הפחה, שאל את ה... אמר לרב, אתם היהודים חכמים, אני לא יודע איך לפסוק את זה. אמר לו, הרב, תן לי. הרב אמר, תביאו את התרנגולים, שימו אותם פה, ובואו נראה לאן הם הולכים. שחררו את התרנגולים, כולם רצו לחצר הזאת. אמר להם, הרב, זה שלא התרנגולים. כשהתרנגולת קשורה, אי אפשר לדעת לאן היא שייכת. משחררים את הרגליים, יודעת לאן לחזור. אמר אותו רב, ריבונו של העולם, תראה. תראה, ריבונו של העולם. עם ישראל קשורים ברגליים. קשרו אותם הגויים האלה, לא נותנים להם ללמוד תורה, לא נותנים להם להתפלל, מחייבים אותם לעבוד בכיפור, אבל שים לב, איך שהגיע הלילה, איך שהגיע השעות הערב והשתחררו מהעבודה, לאן הם באו? לבית הכנסת. הם מחוברים אליך כי הם שייכים לפה.
אמר, על זה אני ממליץ את הפסוק, אנא בכוח גדולת אמנך, תתיר צירורה. תשער את הקשרים האלה שקושרים אותנו ברגליים, הגויים והיצר הרע. רבותיי, ברגע שמשתחררים הקשרים, יהודי מכיר בדיוק מאלה כיונים תעופנה אל הרובותיהם. היונה יודעת בדיוק לחזור הביתה שלה. יהודי מכיר את הבית שלו, הבית שלך זה בית הכנסת. בשביל זה בשעת שרה ברמינה שלא תבואו לא תהיה בעיה, יהודי יודע למצוא את בית הכנסת, את ההיכל, את התפילה, את התהילים, הוא יודע לאן הוא שייך. אנחנו נשכח מאיפה באנו? אנחנו נשכח, אחים יקרים, מאיפה באנו? נשכח לאן אנחנו הולכים? דע מאין באת? ולאן אתה הולך? יום אחד מאיפה שבאנו צריכים לחזור לאותה נקודה, אחים יקרים, לאותו מקום. לאותו מקום בדיוק. הקדוש ברוך הוא הטביע בך את חותמו, שחתם זה צהב בעוד ברית קודש, יש חותמת בבשר שלנו שאנחנו יהודים. השבוע הראה לי הבן שלי רבי שמואל, רבותיי, מישהו עשה מחקר במכון ויצמן, תקשיבו טוב, מביל, הוא אומר, עקבתי אחרי ה-DNA בגוף האדם, DNA כמדומני הוא אמר, הוא אומר, אתה רואה, עקבתי מיקרוסקופים כאלה שמגיעים ממש לראות דברים ממש קטנים, ואני רואה שיש ב-DNA כאלה משולשים מחוברים, כל עוד מחוברים האדם חי, ברגע שזה התנתק האדם מת. הוא אומר, עקבתי אחרי הצופן שלהם, הוא אומר, והצופן שלהם היה ככה, כולם אחד אחרי השני, 10-5-6-5, 10-5-6-5, 10-5, אומר, לא הבנתי מה זה, פתאום הבנתי, 10-5-6-5, י-ק-ו-ק, הבעל הבית שעשה מוצר, הוא חתם את השם שלו על המוצר, ראית מדין צ'יינה? זה מדין בורא עולם, י-ק-ו-ק, אח שלי חותמת בגוף שלך, שאתה יהודי, אתה הבנת את זה? חותמת מי עשה אותך? לא כתוב מדין צ'יינה, ולא כתוב מדין ג'רמני, לא, מדהים בורא עולם אח שלי, יש כאן בעל הבית יוד קי וו קי בתוך הגוף שלך זורם 24 שעות, אתה שכחת מי אתה? כדאי לך להיזכר, תתחיל להבין מי אתה ולאן אתה שייך. רבותיי, בואו נבין, העולם הזה נגמר יום אחד והוא עובר מהר מאוד, מהר מאוד, האמינו לי, אין לכם מושג, טס מטורף, מטורף, מטורף. אני אומר לכם, זה מדי הרבה מה שאני אומר לכם. אני אומר לכם, בדיוק לפני 5 דקות חזרתי עם אמא שלי שהחזקתי לה את היד מהגן. 5 דקות ואני מגזים, זה הרבה זמן. עכשיו זה היה. וזה חולף? ככה. ככה. אני אמנתי שאמא שלי פעם תמות. אני ידעתי שאמא שלי לעולם לא תמות. כל אחד בטוח, אמא שלי תשאר לנצח. מי היה מאמין? שאו אמא למנוחות, זיוו אותנו להנחות. הלו, בן אדם, כולם הולכים באותה דרך. מקרה אחד יקרה את כולם, אומר שלמה המלך. כי הולך האדם אל בית עולמו. לאן אתה הולך? סלח לי, לאן אתה הולך? לעבודה. אח שלי, אתה הולך לסגולה, רק... זה לוקח זמן. השעון חול עובד בלי הפסקה. השניות זה זאת, רבותיי, אנחנו, השעון חול שלנו הולך ונגמר. אם יפרשנו לנו את זה לשניות, כמה שניות אנחנו חיים, 70-80 שנה, אתה תשמע את המספר, תגיד, זהו? כן, זהו אח שלי, זה מספר של שניות, ואתה עושה את זה מספר של דקות, נראה, אתה מבין שאתה חי פה קצת זמן. זה לא כזה הרבה. זה לא כזה, זה הרבה זמן. תראו לעצמכם שאפילו אדם הראשון שקיבל לחיות 960 שנה, הוא קיבל לחיות 900,000 שנה למעשה, אבל ירד לו 70 שנה, אז נשאר לו 930 שנה. זה מה שנשאר לו, הוא נתן לדוד המלך. תראו לעצמכם רבותיי שכשהוא הגיע לגיל 930 והמלאך בא לקחת אותו, הקדוש ברוך הוא יראה לאדם הראשון דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור ומנהיגיו, אז הוא יראה לו את דוד המלך. אז הוא אומר לו, מהי זה? הוא אומר לו, זה צריך להיות מצביא גדול, אבל אין לי חיים בשבילו. אלו, אין לך חיים בשבילו? חיים שאל ממך אורך ימים נתת לו, אורך ימים עולם ועד. אמר לו, אני תורם לו 70 שנה מהחיים שלי, יש לי 1,000, תן לו. אמר לו, מי שברך אבותינו, ברך אברהם, אדם הראשון שתרם לדוד המלך, 70 שנה, מה כתוב, זה כתוב, אין לי רצון, אמר אמן. טעות. רבותיי, תארו לעצמכם ש-930 שנה עברו. אתם יודעים מה זה 930 שנה? תאר לך, היום אחד עומד לידך, אומר לך, אני זוכר לפני 600 שנה, אני זוכר לפני 800 שנה ראיתי את הרמב״ם וזה שם, פלפלנו קצת. 960, שמעתם טוב, 930 שנה עוברות, אדם הראשון מבסוט, שכח שהוא עשה משברך, עבר 930 שנה, מי זוכר? בא מלאך המוות, אמר לו, אדם, אתה מוזמן לנסיעה,
אמר לו, זה נסיעה. אמר לו, העולם הבא. זהו, אתה... אמרת את החיים. מה קרה לך? יש לי 1,000 שנה. מה באת ב-930? בוא'נה, אתה שוכח שעשו לך מי שברך? תבטל את מי שברך. לא רוצה. אבל אתה עם 930 עובר, אנחנו לא מקבלים אפילו מעשרות היום. מעשרות גם לא. אם מישהו חי גיל 100, עושים את זה בעיתונים. אתה רואה איזה סיני עם שערות של מקרונים בזקן? אומר לך, זה בן 100. וואו, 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 מה זה בן 100? בזמן הגמר, בזמן של נוח, והנער בן 100 שנה ימות. מי שמת בגיל 100 שנה, כתבו במודעות. מת בדמי ימיו. מסכן, אפילו לא התחתן. מי ייתן לנו תמורתו? מי ייתן לנו כפרתו? מסכן, עוד לא ראה כלום בחיים שלו. ילד מת, ילד. נער, בן 100 שנה ימות. בגיל 100, מי שמת, אמרו, מסכן, השם ירחם. מי, מה זה, מגפה? בגיל 100? מי מת בגיל כזה? אתם שמעתם איך זה נראה? אנחנו... השם ירחם, מה זה 70-80? ויש כאלה חיים בגיל 80. אני דיברתי עם זקנים. והיא, תגיד לי, למה הוא לא לוקח אותי? אתה יכול להגיד לי? ככה, זה המילים שלהם. אמרו לו, שקט! אמרו לי, מה שקט? אתה לא מבין? לא טוב לי, רוצה ללכת. מתים למות. מת למות. פלא פלאות. אז אנחנו מבינים מה זה? מה זה החיים שלנו? אם יש נותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ורוחבם עמל ואבן, כי גז חיש ונעופה. אחים, זה עובר מהר. האמינו לי, זה עובר מהר. היה מישהו בגיל 70, מישהו שאל אותו, מה שלומך? אמר לו, תראה, 70 שנה הראשונות היו קצת קשות, אומרים שה 70 שנה השניות קצת יותר קלות. הלו, תאמין לי, זה עובר מהר. תהנה. תעשה שטויות, תשתגע, האמן לי שתזכר בזה בגיל 70, תגיד, מה היה פעם, תעשה אפצ'י, אף לך השיניים, אתה כולך כבר מתפרק, אתה עושה ככה, מוציא את העין, שם בצד, מוציא את האוזן, פרק את היד, שם אותה, לשים גריז, חלאס, כבר כולך נהיה מחרפש, מה תעשה? תלך לשחק סנוקר בגיל 70, 80, מה תעשה? תלך לקולוסיאו, מה תעשה? תרקוד, תזרוק לבחורה, יופך השיניים. מה תעשה? מה תעשה? תעשה שביל באמצע? אמר לי מישהו, היה איזה אחד, מת עם שערה אחת בראש. אמרו, עלה בשערה השמיימה. זה מה שנשאר לו. אנחנו עלה בשערה. אתם מבינים? בסדר? מה אנחנו מנסים לעשות? בלבולי מוח, לעשות דאווינים על מי? הלו, זה הולך להיגמר. כל השביל באמצע, שביל בצד, בסוף יהיה לך, אח שלי, לא שביל. יהיה לך חלקה אחת ארוכה וגדולה. אין שבילים, נגמר. הכל עף, שערות, בזה אתה מתייפה, מעמיד קוצים, שמים וקס. פעם מישהו אמר לי, שמתי וקס. אמרתי לו, מה, אתה אוטו? לא ידעתי מה זה וקס, שמת וקס? אמרתי לכם, פעם פגש אותי בחור, אומר לי, כבוד הרב, אני אומר לו, למה לא באת לתפילה בבוקר, כבוד הרב? ובאיזה רצינות הוא דיבר איתי? באמא שלי, לקח לי 45 דקות לעמיד קוצים בבוקר. אמרתי לו, ברור שלא עשה אני אישה. מה אתה... לא יודע, נגמר העונה של הקוצים, כנראה, כבר לא רואים הרבה, ברוך השם. עכשיו אמרו לקרחת, פעם קוקו, פעם קוצים, פעם קרחת. פעם פס באמצע, שערות בצדדים. פעם קרחת בצדדים, פס באמצע, חני בעל. פעם זה, תגיד לי, הלו, אתה יכול להסביר לי מה אתה רוצה מעצמך? יש כאלה עושים מעבר חצייה לכינים. פס, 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 כל הראש לו כמו אבטיח. מה העניינים איתך, תגיד לי? יום אחד אתה תהיה קרחת כולך, בלי שיניים. אתה יודע? זקן, אתה יודע מה זה זקן? חרפש, עומד, עושה ככה. מה חשבת? הגוף הזה תתאמן, תעשה מה שאתה רוצה, בסוף אתה תהיה זקן. זקן, וביום של המיטה אין שלטון ביום המוות. אתה יודע מה זה? כלום, אתה לא שווה לירה. אז אני שואל אותך, במה השקעת? ספר לי, אח שלי, במה השקעת את חייך בגוף הזה? איך אמר לי מישהו? כבוד הרב, היה מישהו טבעוני, בסוף מת בריא. הוא מת אבל בריא, בסדר? אז אתה אולי מחלום מישהו בריא. תולעים אומרים, חבר'ה, הגיע בריא, יאללה, בואו נפרק אותו. הבנתם, הוא הגיע לפירוק, זה בדיוק כמו אותו שמגיע לעזה, 3 דקות הוא מפורק, לא נשאר כלום. זה כמו העזתים, זה התולעים, אותו דבר. פרקים אותו, כל חלק הם יודעים בדיוק מאיפה למצוץ. פרקים לך את הצורה. מה חשבתם, נשאר משהו? כלום. והנשמה תשוב אל האלוהים אשר נתנה. יש משהו אחד שחוזר הביתה. רבותיי, הגוף הזה זה מלבוש. הוא חוזר הביתה.
אדם שמת, רבותיי, שומע את כל מי שמסביבו, שומע מה הם מדברים, הוא רק לא יכול לענות. הוא שומע אותם בוכים, הוא שומע הכל. רבותיי, תבינו על מה אני מדבר איתכם. הכל אמיתי, אתה חי. היום יש לזה עדויות, אנחנו לא צריכים את העדויות האלה. אמינו, אני מאמין בזה באמונה שלמה, לא צריך את העדויות האלה. זה אפילו לא מחזק אותי, אתם מאמינים? לא מחזק אותי בכלל. מה יש להתחזק מזה? צריך סיאנסים? צריך מתים שמתו, איך קוראים להם? המת החי, שמת קליני. הוא בא מספר מה, אני לא צריך אותך, חזל אמרו את זה, אני לא צריך אותך. אנחנו צריכים מופתים, ראיות, מעמדה. אנחנו לא צריכים את הדברים הללו. אנחנו יודעים בוודאות. אנחנו מאמינים באמונה שלמה של 13 עיקרים של התורה הקדושה. בלי שום כחל וסרק. אנחנו לא צריכים שום ראיה ושום מופת מזה. ברור העולם כבר נשא לנו את עשרת המכות במצרים. קריאת ים סוף הוכיח לנו, אין עינק. אנחנו יודעים יפה מאוד בדיוק מי ברא את העולם, מי ברא את האדם, מה התכלית שלנו בעולם הזה. ויש לנו מהלך של לעשות וללכת חזרה הביתה. אדם יגיע לשמיים, רבותיי, יראה במה הוא השקיע, יראה את נזיד העדשים שהוא השקיע בו, ויראה את הבכורה שמחר. ואז יעמוד ויזעק זעקה גדולה ומרה. וואי! היא בשלח פרעה את האב. אוי, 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 שהיצר הרע יעזוב אותך. אוי, ואתה תראה אז את האמת, כי הוא עזב אותך. אז רואים הכל. אתם יודעים, בעל שם טוב כותב. שימו לב כמה זה אמיתי. אומר בעל שם טוב הקדוש שאדם עושה עבירה ברמינה. שימו לב, אחרי שאדם עושה עבירה נוראה, עבירה נוראה, הוא פתאום מקבל כזו הרגשה של שנאה לאווירה, כזה רע בנשמה שלו, הוא לא יכול לסבול את עצמו. שואל הבעל שם טוב, למה זה? איך זה יכול להיות? איך יהודי פתאום הגיע למצב שכביכול כאילו אין לו יצר רע? הוא מרגיש צער מהעבירה וכעס על עצמו. תשמעו מה הבעל שם טוב אומר. הוא אומר, אין בעיה, זה פשוט. כי כתוב שהשטן, הוא יצר רע, הוא מלאך המוות, יורד ומסתין, עולה ומקטרג. מה הוא עושה? באותו רגע הוא יורד למטה, מערבב אותך שתעשה את העבירה, אחרי שעשית את העבירה, הוא לא נמצא, אין לך יצר רע. הוא אומר, למה? הוא עלה למעלה לקטרג עליך. אז באותו רגע, מה אתה מרגיש? בשביל השטות הזאת, עשיתי עבירה. איך נהיה לך כזה רוח? מאיפה הכוח? זה הכוח. היצר רע איננו, הוא הלך קטרג עליך. זה מה שקוראים... זה מה שקוראים לזה סוכן כפול. הוא כביכול חבר שלך, אבל הוא... על די החבר שלו. אתם יודעים מה אומר אדמור מקוצק? מן דסן אלך לחבירך לא תעביד. מה זה? הפשט הפשוט, מה שאתה שונא שיעשו לך, תעשה לחבר שלך. אומר רבה, אדמור מקוצק, לא. מן דסן אלך, מי ששונא אותך, לחבירך לא תעביד. אתה תעשה אותו חבר שלך. זה היצר הרע. מה, אני את החבר של מי? אחד אומר, אתה יודע, יש לי חבר מהחיזבאללה. אתה יודע, אני אשתמד, שאני אבוא להלוויה שלך. נראה לי זה יהיה בקרוב. אתה יכול כבר להוציא מודעות, זה בסדר, זה לא מאוחר. זה לא מוקדם מדי. יד הסתום, זה חבר שלך? יש לו רק שנת כושר הכי קטנה ואתה מת. יהודי לא יודע להעריך את עצמו. יהודי לא מבין מה זה העולם הזה ומה זה העולם הבא. רק כשהוא לומד את התורה. אז הוא מתחיל לחדור לו לתוך הנשמה, מציאות, האלוקות האמיתית. הוא מתחיל להיות בז לדברי העולם הזה. ולדעת להעריך חיי נצח, חיי נפש. עולמך תראה בחייך, רבותיי, זה אחד הטעויות של אנשים. שאנשים חושבים שבעולם הבא מרגישים את העולם הבא. עולמך תראה בחייך, מי שחי נכון, על פי תורה, רבותיי, הולך מאושר, מלא פה בפנים, לא ריקנות, מילוי. אנשים אומרים לך, אני נוסע לחפש את עצמי. מה אתה מחפש את עצמך? תכתוב בעיתון, מי שמוצא אותי, שיתקשר אליי. אני לא מחפש את עצמי, אתה סטו? אני לא מחפש את עצמי. אתם יודעים מה זה מחפש את עצמי? יש לו הכל ואין לו כלום. כן, יש לי, אבל אתה יודע... נראה לי, אני אמצא את זה במזרח הרחוק. לא במזרח הרחוק ולא במזרח הרחוק, הרובח שלי. איפה אתה הולך? לגואה? שם אתה מצאת את האמת שלך? לאן? לאן הולכת? כל אחד צריך לדעת, רבותיי, היהודי בטבעו נמשך לבורא. בטבע הרגליים יוליכו אותך לבית המדרש. רק אל תפריע להם. אנחנו מפריעים לרגליים למשוך אותנו לשם. מה עכשיו? אין לי כוח. לך! לך לעוד שיעור תורה. לך להתפלל במניין, אח שלי, אין לך מושג מה זה מעלה של תפילה שישראל נמצאים. תשמעו מה כתוב בספר היכלות, מביא את זה המשנה ברורה, בהלכות תפילה. הוא כותב, כתוב בספר היכלות, שבשעה שעם ישראל אומרים למטה, קדושה בציבור, קדוש, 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 נקדישך ונעריצך כנו עם שיח סוד שרף הקודש. המשלשים לך קדושה, וכן כתוב על דבר חוקר הזה אל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך על הארץ כבודו.
אומר הספר החלות, באותה שעה לוקח הקדוש ברוך הוא את דמותו של יעקב אבינו החקוקה בכיסא כבודו ומנשקה, ומחבקה ומנשקה, ומחיש גאולתן וממאר פדותן של ישראל בניו. אין לנו מושג, רבותיי, מה המעשים שלנו שאנחנו עושים. מי מנע עפר יעקב ומספר את רוב הישראל ומר בלעם? מי יכול למנות את המצוות שהם עושים בעולם הזה? אבל יהודי לא יודע להעריך בעולם הזה. אנחנו כל הזמן המחשבה שלנו, מה עם הכסף ומה עם הזה? הלו, הכל מדוד, אח שלי, דע לך. תגיד תודה שבעולם הזה מנקים אותך. תגיד תודה שבעולם הזה אתה משלם ולא שמה. שמה זה יקר מדי. פה הכל זול. לפתוח את העיניים. יהודי מטבעו דבוק באלוקיו. כשיהודי יגיע לשמיים, הוא יסתכל על הדברים של העולם הזה, הוא יצחק, יגיד, זה מכרתי את החיים שלי, על הקשקוש הזה? הוא יצא להרביץ לעצמו ולא יהיה לו אלאן. אבל אני חייב לספר לכם משהו. אתם חייבים לשמוע את זה, זה אחד הדברים הכי מזעזעים, הכי מזעזעים שאתם יכולים לשמוע, כדי לזעזע את הגוף שלנו, להבין מה זה. סיפרתי לכם, שבועיים שלוש, על הגרף פוטוצקי, נכון? הגרף פוטוצקי, רבותיי, הוא היה עשיר בממדים שלא נתפסים בשכל אנוש. תראו לכם, לעצמכם, שהוא היה, היה לו 999 אחוזות. אתם יודעים מה זה 999 אחוזות? שכל אחד שווה מיליונים. הוא יכל לקנות גם את האחוזה האלף והאלף ואחד, אבל הוא אמר שהוא לא רוצה לקנות אחוזה אלף. אתם יודעים למה? הוא רוצה להישאר על 999. הוא אמר, כי אלף, זה נשמע קצת, אלף. אני רוצה שיגידו 999. שמעתם? זה נשמע המון. אלף זה כבר נשמע 999. אז הוא לא קנה בכוונה אחוזה אלף. זה יגרף פוטוצקי. הבן שלו, אבא שלו נתן לו את המלמדים הכי טובים בנצרות, הכי טובים, הכי מטומטמים. מה לעשות? ולימדו אותו והשקיע בו כסף ומדע וחוכמות ונצרות ובלבולי מוח ומה לא. טוב? הילד הזה הלך וגדל, הלך וגדל, ולאט כמה שגדל יותר הבין שהנצרות זה יותר טמטום. הוא היה חכם מאוד. היה שואל את הכומר שאלות, לא ידע מה לענות, אמר לו, זה אל תשאל. אמר לו, מה זה אל תשאל? תענה לי. זה אל תשאל. זה אל תשאל, זה אל תשאל, זה אל תשאל. אמר, זה אלה מטומטמים כולם. אמר לאבא שלו, תשמע אבא, אני רוצה ללכת למסע. אני למדתי טוב, אני רוצה ללכת למסע. לך, נתן לו חבילה של כסף, זה הלך. רבותיי, הוא אומר, בדקתי את כל הדתות. הנצרות, בדקתי את האסלאם. כולם מדברים שטויות. הוא היה חכם מאוד, בודק. הגיע למי? לא פחות ויותר, לביתו של הגאון מווילנה. אמר, אני בודק עכשיו את היהדות. הוא היה בטוח שיהודים, כמו שנוצרים באותו תקופה היום, אתם מתארים שיהודים זה אנשים עם ציפורניים ארוכות, שיניים עם ניבים גדולים, הם נושכים, מוצצים את הדם מהצוואר. אז הוא היה בטוח שהוא יפגוש מפלצת. הוא דופק בדלת. הוא רואה יהודי קדוש עם טלית על הראש ותפילין, לומד תורה, הפנים שלו מבהיקות. אמר לו, כבוד, אני יכול? בבקשה. ישב, אומר, דיברתי איתו. הבנתי שזה המקום שלי, איזה גאונות, איזה עוצמה, איזה יופי. הלך והתגייר, קראו לו אברהם בן אברהם. הוא נעלם לאבא שלו, עכשיו הנצרות אם תופס אחד כזה בן של גרף. אבל לא משנה, נוצרי שמתגייר זה גזר דין מוות. היה לו איזה סכסוך עם אחד הבנים של העיקרים הגויים שם. הגרף כעס עליו, זרק לו מילה, זה אברהם בן אברהם, זה הגר צדק הזה. הוא הלך לאבא שלו, אבא שלו יותר מטומטם ממנו, בא צעק, קלט. שהוא הלך לטבוע לקו החרברה שיש לו פה את ה... מה שנקרא קטם לידה, שזה הקטם לידה שהיה, אמר, זה הוא, זה, הוא התגייר. הלך הלשין עליו לשלטונות, תפסו אותו וגילו שבאמת זה הוא. הוא לא ניסה אפילו להתכחש. אמר, סוף סוף אני יכול למות על קידוש השם. גוי, שהתגייר, סוף סוף אני יכול למות על קידוש השם. אבותיי, הוא הלך, לקחו אותו, עינו אותו עינויים קשים, ההורים שלו באו לדבר איתו. הוא אמר לאמא שלו ולאבא שלו, בבקשה, נו, בחייך, תחזור, תהיה נוצרי. אז הוא התחיל לצחוק, זה אפילו שטויות אתם לא מדברים. אמר, סליחה מכם, אתם כבר לא ההורים שלי, שהתגיירתי, אני כבר לא הבן שלכם, אני מעריך אתכם מצד הכרת הטוב, אבל אתם מדברים שטויות, לחזור? לאן לחזור? אין לי לאיפה לחזור, לחזור לביוב? אני נמצא בתוך שיא הטוב. אני מוכן למות ולא להיות שם. אל תדבר שטויות, אמא שלו בוכה. אמר לי, גברת, צר לי שאת בוכה וכואב לך, אבל זה לא המסלול. רבותיי, תקשיבו טוב. ביום שבת קודש מוציאים אותו לשריפה. מוציאים אותו לשריפה בדרך, הוא עובר דרך הבית שלה, העבירו אותו דרך, ברחוב, הוא עובר דרך הבית של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה רואה שמוליכים אותו. תשמעו מה הגאון מווילנה אומר לו.
אברהם בן אברהם, תלך יותר מהר. למה? צריך זריזים מקדימים למצוות. אתה הולך עכשיו למצווה? מצווה של קידוש השם? יותר מהר. רבותיי, הוא יחיש צעדיו. מלא רגילים שצריכים לגרור את האנשים, הוא סוחב את השומרים. נו, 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 נו. יאללה, בואו, מה העניינים אתכם? מצווה, מצווה. זה השתגע לגמרי זה. אתם יודעים, מספרים שפעם היה איזה חסיד אחד, בא איזה גוי, אמר לו, אם אתה לא עובד עכשיו עבודה זרה, אני הורג אותך. הביא לו צלם, אמר לו, לא, לא, בשום אופן, לא, לא. אמר לו, טוב, אז אני הורג אותך. יאללה, תעמוד. בא לראות, בוא אומר, רגע, תלך להגיד בידוי, ותגיד בידוי, תגיד פעמיים. בוכה. שתבח שיחה לאט, אני זוכר לקידוש השם. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם. שם קדושנו וצדם שלנו, רק קידוש השם. איך שהוא אמר את זה, הגיעו שוטרים. זה ראה שוטרים ברח, זה רודף אחריו, היהודי צועק, הפסק, הפסק! אני בירחתי, הפסק! זה מספרים בעל הצע, זה הולך, סוחב את השומרים. הם מגיעים לשם, עומדים שם הכמרים, הכלבים הגדולים, בישוף, אחי בישוף, שופ, קטשופ, כל הסבל האלה עומדים שם ואומרים לו, הכנסייה הקתולית פורסת את כנפיה ברחמי הרבים על נשמתו של חוטא זה. אנחנו מוכנים לתת לך הזדמנות אחרונה, שוב לדעת אבותיך. הוא מסתכל על הכמר ועושה לו, אתם משוגעים כולכם דפוקים, חבל על הזמן שאתם מבזבזים לי, אני מפסיד את המצווה, זריזים מקדימים למצוות. רבותיי, תקשיבו טוב עכשיו למילים שאני הולך להגיד לכם. תראו כמה זה נפלא, מדהים, תראו מה זה מוח. אומר לו אחד מהאינקוויזיטורים, אלה אנשי האינקוויזיציה, הרשעים הארורים, ימח שמם ויאבד זכרם, שעינה אותו בתוך מרתפי האינקוויזיציה. אומר לו, בטח עכשיו שתעלה לשמיים, פה אנחנו התנקמנו בך בשמיים, אתה תתנקם בנו. שמעתם את המילים? אנחנו התנקמנו בך פה, תגיע למעלה, אתה תתנקם בנו. תשמעו מה הוא אמר להם, רבותיי, צמרמורת. הוא עושה לו, להתנקם בכם? שטויות! אז הוא לא הבין, הוא אומר לו, למה שטויות? אומר לו, תראה, אני אספר לך סיפור. בואי, תקשיבו טוב. אומר לו, כשאני הייתי ילד, אתה יודע, אני הבן של הגרף, נכון? אבא שלי עשיר גדול, אני במשפחת אצולה. אני הייתי בבית של אבא שלי, חייתי כמו נסיך. יצאתי החוצה, בניתי מחמר חיילים, עשיתי לי צבא שלם. בזמן שעשיתי את הצבא הזה, באו בני העיקרים נבערים מדעת האלה, ודרכו לי על כל הבובות והרסו לי אותם. חרה פי בהם, אבל אני לא יכול להרביץ להם, כולם, אתם יודעים, בנים של עיקרים, כל אחד, והעיקר, והעיקר, אתם יודעים, כל אחד עיקר כזה. מה נעשה? אבא, אבא, חכו, אני אגיד לכם לאבא שלי, אבא שלי יקרא אתכם. בא לאבא שלו, אבא, אתה חייב להתנקם בהם, תראה מה הם עשו לי. אבא, בוא, אבא שלו מסתכל, אמר לו, בני, להרביץ להם? על מה? על מה להעניש אותם? על בובות מחול? אתה צריך להבין, אבל בני העיקרים הנבערים, הוא אומר לו, בדיוק הבנת, הם נבערים. אתה בן למשפחת אצולה, אתה צריך להבין שחול זה שטויות, על דבר כזה לא מאנישים בני. הוא אומר, כל כך כעסתי על אבא שלי, הוא מספר עם סיפור אמיתי. אמרתי, אתה יודע מה? אבא הזה, הנקניק הזה, האפס הזה, במקום שיעמוד בצידו של בנו, יבוא לצידו, כך הוא אומר, אתה יודע מה? קיבלתי על עצמי, שאני אגדל, אני אתנקם בהם. והוא שואל את ה... את הקוויזיטורים, מה נראה לכם, שבאמת התנקנתי בהם? השתגעתם? שגדלתי, הבנתי שזה בובות חול. מה יש להתנקם? הוא אומר להם, אני אתנקם בכם? מה? ששרפתם את הגוף הזה, את החול הזה? שנמצאים בשמיים, שרואים את הגוף, רואים גוש חול, אין על מי להתנקם! הוא אומר, לא יותר, לא רק זה, עכשיו תקשיבו טוב למילים הבאות הכי מפחידות. וזה שמסר אותי אליכם, השלטונות שתהרגו אותי, אחרי שאלך לעולם הבא, אני אתאמץ לאורך ולרוחב לעשות איתו טובה גדולה. למה? שהוא זיכה אותי למות על קידוש השם. אלה הסתכלו עליו, אמרו, זה, בואי נה, נדפק לו המוח לגמרי. מה זה היהודים האלה? תראו, נהיה יהודי, זה היה גוי. רבותיי, שימו לב. הוא הלך אחורה, לקח תנופה, ורץ וזינק לתוך האש כמו שקופסים לברכה. שמע ישראל! אמרו ששמעו את הצעקה הזאת של שמע ישראל שלו במרחקים עצומים. פאפאם! והוא נשרף. קברו את החול שלו, לא הרשו, היהודים באו, לקחו את החול, קברו. רבותיי, עד היום יש את הקבר של אברהם בן אברהם. ניסים ונפלאות בציון שלו. אבל זה צריכים לדעת, רבותיי, שאדם יגיע לשמיים. הוא יסתכל על הגוף הזה. גוש של חול.
ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. דע לך, הנפש החיה בתוכך זה הנשמה, זה לא זה, לא הגוף הזה. זה פינוקיו, זה הלחוטים. המציאות האמיתית שלך נמצאת בתוכך אח שלי, והיא נצחית. באתי לבשר לכם, אחים יקרים, שלא מתים אף פעם. מי שחושב שמתים, טועה. חבר'ה, אנחנו נשארים חיים לנצח. מה שמת זה זה, הגוף הזה, הוא הולך ובלה, הנשמה שלנו היא נצח, אינסופית. כשאתה תבין את הערך של הנשמה האינסופית שלך מול גוף, בלה, בלה, שהולך כל יום הוא מתבלה, כל יום הוא מתבלה. אתה הולך ומזדקן, הגוף לא, יש חוק, מה לעשות? יש חוק בטבע, שהגוף הולך ומתקלה. הנשמה נשארת צעירה לנצח. כמו שאצל הקדוש ברוך הוא לא שייך לא זקנה ולא שיבה, גם לנשמה לא שייך לא זקנה ולא שיבה. אז אני שואל אתכם שאלה, אולי מישהו יגלה לי את הסוד, מה כדאי להשקיע בגוף הזה שהולך וקלה, ובמי למה שלא תעשה איתו הוא ירד יום אחד אלי קבר, או להשקיע באותה נשמה שהיא נצחית? האם כדאי לי לאבד את הנשמה בגלל הגוף האפס הזה, או שכדאי לי למעוך את הגוף למען הנשמה הזאת? שמישהו יגלה לי את הסוד המסחרי האמיתי פה, אני רוצה לדעת מה הנוסחה. תשובה היא פשוטה, גם ילד יבין אותה. גם ילד יבין אותה. אם רק יקנו לו את הידיעות הללו, שיבין שהעולם הזה אין לו ערך ואין לו כלום. העולם הזה יש לו ערך בגלל שאפשר לקנות איתו העולם הבא. זה הערך של העולם הזה. יפה שעה אחת של תורה, מצוות ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. אפשר לקנות כל חיי העולם הבא בעולם הזה. לא להשקיע בגוף הזה כמו הוא שהשקיע בבשר, בספינה, ובסוף הכל ישריח. תשקיע במשהו טוב. תשקיע במשהו שיש לו המשכיות. על זה אתה תרוויח. ואנחנו נבעלים מניסיונות, נבעלים מקשיים. מה אתה נבעל? אז יש קושי, אז מה? אז קשה להגיע לתפילה, אז תקום. מה אתה מחפש תירוצים? תתאמץ, תבין שתפילה במניין לעולם, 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 תהפוך את העולם, רבותיי. 1,000 תפילות ביחיד לא תהיו כמו תפילה אחת בציבור, דעו לכם. 1,000 תפילות, אני אומר לכם. מה זה פעם אחת לענות קדיש? אפשר להגיד קדיש ביחיד? איך יגיד קדיש ביחיד? איך יעשה קדושה ביחיד? איך יעלה ויבוא קרח? איפה יבוא ברכו? איפה יבואו כל האמנים? איפה, איפה? איפה כל זה והצדיק איבד טובה הרבה? אם אתה תראה פעם, רבותיי, יכולנו לראות בעינינו משוב עם מעלת אמן אחת. אתם יודעים, אני אמרתי פעם, אני אחזור על זה בשנית. פעם אמר לי מישהו, כבוד הרב, מה? אומרים שכר מצווה באי על מלאקה, אין שכר שאפשר לשלם על מצווה אחת אפילו, אפילו אמן אחד. אמן אחד, וואלה, כל העולם הזה, אם יתנו לבן אדם את כל העולם, כל העולם מלא זהב, הוא יהיה בעל הבית של העולם, זה לא מספיק על מצווה אחת. לכן השם לא נותן לך, כי אם הוא ייתן לך, זה נקרא הונאה, זה לא מספיק. כי למה? כי זה קלה ועובד, זה נעלם. אבל שם זה נצח. אז מישהו פעם אמר, רגע, רגע, כבוד הרב, אז מה הבעיה? אני מוכן עכשיו לקחת דף ועט ולרשום חוזה. שאני מוכן למכור, אכפת לי, יש לי מלא. אמן אחד. אני לא רוצה את כל העולם. אני מגלה דעת, מה יותר טוב מזה? אני כותב שאני מוכן להפסיד את כל השאר. אני רוצה רק 5 מיליון שקל, ואז מיישר לי את הגב. על אמן אחת. יתנו לי או לא? אמרתי לו, לא. אתה רואה? אמרתי לו, בדרך שאני רואה. אני רואה שאתה לא מבין כלום. הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, אני אגיד לך. תאר לעצמך, יום אחד, ילד קם בבוקר, הולך לבית הספר, הולך לגן, לא משנה, בכיתה א', כיתה ב', הוא לא מבין כלום מהחיים שלו יותר מדי, הוא לא מבין במסחר. הלך, היה שעה 7:30, הבית ספר נפתח רק ברבע ל-8, יש לו זמן, ישב בגינה, התחיל לשחק בחול. ומה זה שהוא שחק בחול, הוא מוצא איזה יעלום. עכשיו, הוא לא יודע מה זה, הוא חושב שג'ולה. איזה יפה, איך זה נוצץ, וואו! אבל אתה, יעלום שהוא מחזיק ביד שלו, $5 מיליון. בסדר? אבל הוא לא יודע מה זה. שם את זה בכיס, אמר שיהיה, נשחק עם זה עם החברים, ג'ולות. הוא חזר מהבית ספר, הוא עבר בקיוסק. כשהוא הגיע לקיוסק, בא למכולת, רואה אותו, אתם מכירים את הילדים האלה שבאים מהכיתה? אין לו שקל. העיניים שלו בתוך הרוקות, כמה זה עולה? 5. כמה זה עולה? 3.5. כמה המסטיק הזה? 0.5 שקל. כמה? ילד! מה אתה בבית הבעות שלך? כסף? אין לי כסף.
אומר לו, אומר למוכר, אתה יודע מה? אולי אתה תסכים, אני לא יודע, תראה, מצאתי היום דולה יפה, אולי אתה תחליף את זה, את זה על מסטיק. זה המוכר במקולת, זה בוחרי. אתם יודעים, בוחרי לפני שהיה בעל מקולת, הוא היה עובד בבורסה, זה ככה עובד. ככה זה, או בורסה או מקולת, זה אחד משתיים. ודיברת בם, ראשי תיבות בוחרי, זה או בורסה ומקולת, זה דיברת בם, זה שתיים. זה מה היה. אז הוא לפני זה היה, הוא מסתכל, הוא אומר, ילד, מאיפה יש לך את זה? איזה ילד טוב אתה. פתאום איזה חביב הוא נהיה. איזה, מה אתה רוצה מהמחן מקולת שלי? אני מוכן לעשות איתך עסק. אומר לו, מה אתה עושה איתי? אומר לו, בוא. לקח את האוטו שלו, תראו איזה גבר הוא יצא איתו. אמר לו, אתה אוהב את הארטיקים האלה? הוציא לו ארטיק שוקו בו, שוקו בם, ודיברת בם, שבתך בביתך, בלכתך בדרך. ארגזים, מילא את האוטו. אגוזי כפור. מה, גלידות, ביסלים, בקיצור, שתי מכוניות עמוסות הביא לו הביתה. ההורים, מה, בן שלכם, אחלה ילד זה בשבילו. פס, תודה רבה. אשאל אתכם שאלה, תגידו לי רבותיי, מה הבן אדם הזה? גנב. הוא עשה הונאה נוראית, וכשההורים יגלו, הוא גם יישב בכלא. אתם יודעים למה? אבל עשיתי איתו עסק, הוא הסכים. הוא הסכים, ילד בשמונה, מבין מה זה יעלום, הוא הסכים. אם הוא היה מבין מה זה שבוע, היה מסכים, וואבל, מה הוא הסכים? מי עושה עסקים עם ילדים? חתיכת פושע, גנב, ארור, רמאי, נוכל, מאיפה הביאו אותך? אתם מבינים כבר לאיפה זה יזרום, נכון? הוא יקבל גם מכה. רבותיי, אני שואל שאלה. אדם פה בעולם הזה מוכן להחליף על 5 מיליון שקל מצווה. אם לשני הייתי לוקח אותו לשמיים ומראה לו מה היא שווה, הוא היה מחליף? אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בו זה יבוז לו. רבותיי, אם יראו לאדם שכר של עולם הבא את הנצח, שהוא יבין מה זה, אין סיכוי אחד למיליארד שהוא יסכים להחליף גם פיפס. אז אני שואל, אפשר לרכוש את זה פה בעולם הזה באלפים או ברבבות? רק להתכופף ולקחת ולא להיות עצלן. מי הוא זה ואיזה הוא רבותיי, אותו שוטה שלא יעשה את זה. שבשבת בבוקר לא ילך למניין תפילה. במנחה לא יתפלל, בערבית לא יתפלל, מניין. ביום יום לא ילך להתפלל שחרית במניין, מנחה לא יניח תפילין, לא יתעטף בציצית. ציצית על הגוף שלך, כל רגע אתה זוכה במצוות ששקולות כתרייג. ציצית שקולה כתרייג מצוות, לא תעשה, אז מה? כל אשר בכוחך לעשות עשה, אומר שלמה המלך, כי אין חוכמה ודעת בשאול אשר אתה הולך שם. עכשיו זה הזמן לקנות. אחים יקרים, עכשיו זה הזמן לקנות. זה בדיוק הזמן עכשיו, רבותיי, לעשות קניות. העולם הזה, רבותיי, זה שופינג. עושים קניות, רק לקנות. עכשיו תקנה, קנה, קנה, קנה. למה עוד מעט? החנות נסגרת. כיוון שמת האדם נעשה חופשי מן המצוות, תרצה לקנות עוד מצווה אחת? לא יכול. ובזה אני אסיים לכם הסיפור עם הגאון מווילנה, שכשהגאון מווילנה נפטר, תקשיבו טוב, גאון מווילנה, תראו מה זה צדיקים יודעים להעריך מצוות. כתוב אצל משה רבנו פרשת שבוע, פרשת בשלח, שם התורה מביאה, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, תדבר נא באוזני העם, ושאלה אישה משמגרת משכנתה, מגרת ביתה, אז כולם רצו לעשות. מה כתוב פרשת שבוע הזאת? ויקח משה את עצמות יוסף עמו. אומרים חז"ל, מה זה? בשעה שישראל היו אוספים כסף וזהב, זה היה מצוות עשה מדאורייתא. מי לא אוהב כזאת מצווה? מצוות עשה מדאורייתא לקחת כסף. שם יחוד קודשיה וריחוש חילתם. חילו חילו! שתבח יוכל לעד. ברוך אתה השם הקמחם, לקחת כסף במצרים. וכמה שיותר בעזרת השם, שתבח יוכל לעד, כפר עליך. כל כסף שאתה לוקח, אתה עושה מצווה. משה רבנו רבותיי היחידי שלא מתעסק בזה, מה עושה? במקום לקחת ביזת מצרים, מה עושה? הולך ומתעסק בעצמות יוסף. מה אומר המדרש על משה? וחכם לב ייקח מצוות זה משה. ומה הוא מתעסק? העולות של יוסף. תגיד לי, אתה רציני, גם זה מצווה. זה מצווה עם נגיעה. זה מצווה רבותיי, הכי הכי בלי נגיעה. אין מצווה בעולם פחות עם נגיעה מלהתעסק עם מתים. אתם יודעים איך קוראים לה? חסד של אמת. למה חסד של אמת? כי אף אחד לא מצפה שהמת יחזיר לו משהו. הבנתם? זה משה רבנו. איי איי איי, אומר הגאון מווילנה רבותיי, הגאון מווילנה זה אחד שהיה לומד תורה בלי הפסקה, אחות שלו בא לראות אותו, אחרי 20 שנה שלא פגש אותה, דווקא בדלת. אבל, כן גברת, אומרים לה, אני רוצה לראות את אחי, לא ראיתי אותה, את אחות של הגאון, בבקשה, הרבנו, אחותך הגיעה, נכנסה.
הוא ישב איתה חצי דקה ואמר לה, שלום אחותי, מה שלומך, איך את מרגישה, מה שלום בעליך, הילדים, הכל בסדר, להתראות בעולם הבא, אין לי זמן, אני חייב להכין צדה לדרך. שמעת מה אני מדבר איתכם? זה הגאון מווילנה. כשהגאון מווילנה נפטר, הוא החזיק בציציות שלו והתחיל לבכות. בוכה, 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 אומרים לתלמידים שלו, רבנו, נר ישראל, עמוד הימיני, פטיש החזק, אתה בוכה, אתה הולך לקבל, אני לא יודע, עולם ומלואו בגן עדן, מה אתה בוכה? אמר להם, הגאון מווילנה, תראו על מה אני בוכה. אתם לא מבינים, שאדם נמצא פה כל שנייה, תראו את המצווה הזאת ציצית, כמה עולה ציצית? 50 שקל, 100 שקל. כל שנייה שהיא עליי, אני מקיים מצווה ששקולה כתרייג. עוד רגע הוא אומר להם שהוא יהיה לא בין החיים ויהיה בעולם הבא, אם ירצה לשלם כל הון שבעולם, להניח, לשים על עצמו שנייה ציצית או תפילין, לא יוכל. אמר, על זה אני בוכה. עבודי, תראו מי בוכים, המיליונרים במצוות, הם בוכים. ותראה את האחרים, מה איתך, אתה בא למניין? שלמתי כבר, שלמתי. פללתי, התפללתי. מתי? בשבעה של אבא, לפני 60 שנה, שאבא שלו נפטר, שהיה בן 10. מתי בפעם הבאה שאמא שלו תמות, שהיא תהיה בת 86, 806? תגיד לי, בן אדם, תעורר על החיים שלך. מה אתה מחכה, שמה? תגיע למעלה, תבוא עירום ועירייה. היית בעולם הזה, מצליח, בעל מעמד. שם אתה תגיע לשמיים, אתה תראה עולם הפוך. עליונים למטה, תחתונים למעלה. מי שבעולם הזה נחשב לאיש גדול, בעל מעמד. שם אין מעמד. טבעתי במצולה ואין מעמד. פתאום הוא רואה כזה נמוך. איפה אתה? שם, למטה. אתה רואה את השכן שלך מדתי רחובות? היום נתפלל כל יום שחרית מלכה ערבית שיעורים? זה החוצפן הזה! היה נוסע עם אופניים חלודה, אני היה לי מרצדס. נכון? היה לך. עכשיו תראה מה יש לו ומה יש לך. השקעת במקום הלא נכון, אח שלי. השקעת נכון, אבל לא במקום הנכון. נקודה למחשבה, זה לא נקודה, זה חתיכת כדור למחשבה. שכל אחד יכניס את זה לראש שלו וידע, אחים יקרים. יש שכר לפעולתך, יגיעו ימי שילום. יש יום, רבותיי, שהפנקס פתוח, והיד רושמת. כל מעשיך בספר נכתבים, יום אחד פותחים את הפנקס הזה ועושים חשבון על הכל, מההתחלה ועד הסוף. לקנות אפשר לקנות, אמרתי לכם, אתה הולך לסופר, אתה יכול להעמיס בעגלה מה בא לך. אבל אל תשכח, בסוף יש טוט. מלא טוטים יש, אח שלי. והחשבון יורד, עובר את הכביש, מגיע לשכנים, עולה במדרגות, יורד מקומה שישית חזרה למטה, הכל בסדר. יש חשבון. לא לשכוח. כל אחד מאיתנו שימלא את חובתו בעולם הזה וידע שזו חובה שכולה זכות. כי בשעה שעובדים את הקדוש ברוך הוא פה נהנים, וגם שם נהנים. אשרי עם ישראל, אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה מאוד. ירושתנו, השם הוא שאנחנו משקיעים ערבים בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, ונזכה כולנו בעזרת השם יתברך לגאולה שלמה. אמן. נזכה לראות בתחיית מתים ביד גואל צדק במהרה בימינו. אמן ואמן. חזקו ואימצו. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, בימי שלישי ביהוד ברחוב סדיה חתוקה 70 בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות, מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודותיך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7315.